אנשים, היום אנחנו בסרטון חדש של TRP גיימר. היום אנחנו עושים גליץ' של העברת הדאפלבאג. במקום לעשות את הגליץ' של הדאפלבאג, פשוט להעביר אותו בעוד גליץ' מאחד לשני, במקום להתאמץ ולעשות. אתם צריכים מסוק, לא משנה איזה מסוק. ושכחתי לציין, ניטאי פה איתי. ואתם פשוט צריכים לשים, לא משנה איזה חליפה, רק חליפה שיש בה את הדאפלבאג, לעלות איתה למסוק. מה יש למסוק הזה? OMG, מה עובר עליו? אוי, מתפגר, תעוף מפה. אתם אומרים לעוף גבוה גבוה. האמת, זה לא משנה לאיזה גובה, רק זה משנה אם תספיקו לעשות את מה שאתם צריכים לעשות. אתם צריכים לעוף עד בערך גובה כזה, לקפוץ, לפתוח את המצנח, לפתוח את האינטרקשן מניו, ללכת לסטייל, ואתם צריכים לדעת איך קוראים לחליפה שאתם רוצים לשים את זה עליה. אני יודע על איזה חליפה אני רוצה לשים את זה, אז אני אשים את זה על החליפה שאני רוצה לשים על זה. אתם צריכים להכין את השם של הזה, ואז אתם תראו עכשיו מה עושים. אתם נוחתים ככה, ואז בדיוק כשהוא מוריד את המצנח ללחוץ X. בדיוק. טוב, עד כאן היום חברים, היה סרטון. תנו סאב אם אתם רוצים עוד תוכן, לייק אם אהבתם, ויאללה ביי.